מורל, אני מקדישה לך את השיר הבא. שמע קולנו. מדהים, יפוש ברקן. איזה כיף לפגוש אותך. תגידי, שהיית ילדה קטנה, אם היו שואלים אותך שהיית מגיעה לאן שהגעת היום, היית מאמינה? שאת מופיעה, שמזמינים אותך לכל כך הרבה הופעות, וברוך השם יש לך אולפן משלך, ומגיעים אליך כל כך הרבה הזמנות. כילדה לא כל כך חזקה בלימודים ולא הכי חברותית, דווקא זה אולי אז נתן לי איזושהי נקודת אור, כי כשמצאתי את הכישרון הזה שלי, הצלחתי איתו לפחות ככה לקבל את המעמד שלי בכיתה, וככה בלטתי, ככה באמת מצאתי את המקום שלי, וזה מה שהביא אותי קדימה. אפילו לא הספקתי לחלום. מה בעצם מאפיין את ההופעות שלך? קשה לי קצת להעיד על עצמי, אבל מה שנשים אומרות זה שיש הרבה שמחה, מקבלות כוח. ככה הן טוענות, לפעמים זה מצחיק אותי מי קיבל יותר כוח ממי, כי אני יצאתי באיזושהי צורה מהבית וחזרתי עם הרבה יותר כוח, אז אני לא יודעת באמת מי קיבל יותר. אם ככה בהתחלה, כשהיה לי פחות ביטחון יותר על במה, אז הייתי מגיעה, בקושי מציגה את עצמי, היה לי קשה אפילו ככה להציג את עצמי ולהגיד איזה מילה או שתיים. את עולה ואת שרה איזשהו שיר, אז את משתדלת לשיר מאוד מאוד יפה, אבל את לא נותנת משהו מעצמך, את שרה שיר של מישהו אחר, ומנסה מאוד מאוד למצוא חן, אבל לאט לאט לא באמת מרגישה שאת עושה משהו, שאת מביאה את עצמך ושאת מחברת את הקהל אלייך. והיום אני משלבת גם את המוזיקה שאני מנגנת, גם את הנגינה החיה, גם שירה שלי מקורית וגם שירה שמכירים. מאוד חשוב להביא לקהל את משהו שהוא מכיר קודם כל, וגם את הסיפורים. מצאתי שאני לא צריכה להיות איזה מישהי שיש לה ילדות מאוד קשה, או מישהי שחזרה בתשובה, או מישהי שהייתה גרה, אני לא יודעת, לא באמת סיפור מטלטל. כדי לתת משהו מעצמי וכדי לתרום למישהו אחר, אני גיליתי שהסיפורים האלה מסתובבים סביבנו, סביב כולנו. סיפור שיכול להיות לך הבוקר, שרצת לעבודה, הילדים נותנים לנו הרבה סיפורים, זה פשוט צריך לפתוח את העיניים, ופתאום כשיש לך הופעה בערב, אז שלושה סיפורים יכולים להיות לי באותו יום, ואני מקשרת אותם איכשהו לשירים. כל עניין יש, כמה קשיים שאת יכולה לשתף אותנו? אין עבודה קבועה של שעות. לפעמים אני מוצאת את עצמי אחרי הופעה, חוזרת מאוד מאוחר, ואז אני צריכה להכין איזשהו המנון או איזושהי הקלטה למחר. הרבה פעמים אני בעצם מגיעה לבוקר ואני לא ישנה כל הלילה, והרבה רצון לשים את המשפחה במקום הראשון. אז את נמנעת מלעבוד אחרי צהריים, זה מה שיוצר את זה בעצם, את הטירוף הזה. כאילו זה הדרייב שלי. אין הופעה שיכולה להיות, אוקיי, זה מה שאני נותנת, ותתמודדו. כמעט כל הופעה אני מכינה מראש לקהל, בעצם לסגנון. הנשים שנמצאות בקהל הן מאוד מאוד מגוונות. ומאוד מאוד חשוב לי להתאים את עצמי לקהל, ולא ההפך. בואי תספרי לנו על הופעות מיוחדות שאת זוכרת. אז אני זוכרת במיוחד הופעה שחזרתי ממנה מרוקנת לחלוטין, והיה לי קשה להתאושש במשך הרבה זמן מזה. הקהל הוא היה באמת מאוד שמור, וזה היה להרבה בתי ספר, עוד מאוד גדול. ולי חשוב להתאים את עצמי. אפילו הביאו לי את הבגדים, וישרו לי את הכל, ואת הפאה, והכל איך שיהיה בדיוק כמו שצריך. ועליתי לבמה, וכשירדתי, ניגשה אליי מישהי, אחת מהמורות. התחילה לשאול אותי שאלות מאוד מאוד ככה אישיות. מה, את רק זמרת? מה, את לא עושה שום דבר אחר? אולי משפחתון? אולי איזשהו משהו כזה מאוד נשי? זה העבודה שלי, אני רק זמרת. וזה מה שאת לובשת, זה בדרך כלל ככה אישרו לך לעלות. חשבתי שהיא בעצם לא היה משנה לה לפגוע ברגשות שלי באותו רגע, בשביל כל הבית ספר שהביאה איתה. אם מבחינתה, אם הייתי יודעת שזה מה שהולך להיות פה, לא היינו מגיעות היום. כך היא הבהירה לי בעצם. נפגעתי מאוד. אולי כל הקריירה שלי אולי הרס, זאת אומרת, כל הזכויות שאספתי במשך השנים, היום חס ושלום, מה עשיתי? אז קודם כל אני מוחלת לה בלב שלם היום, כי אני מבינה שבראייה שלה, ככה היא ראתה את זה, אני לא יכולה לשים את הציבור במקומה. יש איזשהו סיפור מרגש. השבוע שלחה לי מישהי משהו שככה בלט לי ממש. אני שומעת את השירים שלך לפני התפילה, וזה נותן לי רגש מיוחד בתפילה. עכשיו אני אומרת לעצמי, בעוונותיי, אם יש משהו שהכי קשה לי, זה עם התפילה. אם לפחות על ידיי מישהי מתפללת קצת יותר טוב, והיה זה שכרי. להיות זמרת זה? זכות. זה לעסוק במשהו שאין מישהו שלא אוהב.
תראי לי מישהו שלא יגיד לך, לא, המוזיקה לא עושה לי את זה. אין דבר כזה. ואיפה את רואה את עצמך עוד 10 שנים? אקשים חלומות של אחרים ושל עצמי. עוד מעט אני שופטת באיזושהי תוכנית אודישנים, שככה באמת נותנת לאנשים, נותנת לבנות ונשים הזדמנות. זה באמת הזדמנויות שנקרות בדרכי. תודה רבה, יפו שקרה. תודה רבה, מורן.